פירות יבשים, כתבה ריקי זקן. פירות מתוקים, פירות יבשים, בט"ו בשבט, את השולחן מקשטים. משמש כתום, ביישן, צימוק כתום קטן, תאנה יפה ודובדבן. פירות מתוקים, פירות יבשים, בט"ו בשבט, את השולחן מקשטים. אננס צהוב נחמד, ובננה ליד, שזיף בלי גלעין, חמוצית, גם מוכמנית. פירות מתוקים, פירות יבשים, בט"ו בשבט, את השולחן מקשטים.